העצה הנוספת, כמו שאמרנו, העצה הראשונה זה קודם כל שנדע שאנחנו דואים. העצה השנייה זה כמה שאדם יכול לשתוק בזמן הזה. נכון שלא תמיד יכול האדם לשתוק במצב הזה, ולפעמים אדרבה, אם יש חבר טוב, אם יש מישהו שיכול אפשר לדבר איתו במצבים האלה, לימדו אותנו חכמנו זיכרונם לברכה, דאגה בלב איש ישיחנה. אבל כשאפשר לשתוק, זה לשתוק באופן כזה שאנחנו מעלים את השתיקה על האמונה, אנחנו מעלים את השתיקה לקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר, כואב לנו. עכשיו אנחנו בתוך כאב. ההצפה הרגשית גורמת כאב בתוך הלב של האדם, תוך הנפש של האדם. אבל ברגע שאנחנו שותקים, שזה מבחינת וידום אהרון. התורה מגלה לנו שבשעה שנפטרו שני הבנים של אהרון, מה אהרון עשה? וידום אהרון. הוא קיבל את זה באהבה, הוא קיבל את זה בשתיקה, ועל זה זכה שהקדוש ברוך הוא ידבר איתו ישירות שלא דרך משה רבנו, בזכות וידום אהרון. מכאן אנחנו לומדים את היסוד הגדול, שאדם בשעה, שאדם יש לו את ההצפה הרגשית, כשהוא יכול לשתוק, והשתיקה היא שתיקה מתוך ידיעה ומחשבה עמוקה ופנימית. כל מה שקרה לי וכל מה שגרם לי את הצער הנפשי, הרגשי עכשיו שאני מרגיש, הכל מהשם והכל לטובה, שזה המהות הפנימית של השתיקה, על ידי זה נעשה תיקון גדול מאוד בזה.